אתה בטח איפשהו שמה מחייך עכשיו, כולם אומרים אתה ואח שלך קופי פייסט, עכשיו אין לי את הפרצוף להסתכל עליו. ולאן שלא אסע שתי עיניים אראה אותך, תמיד איתך הולך, רק תמונה קטנה. ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו ושורשים 328 ולרגע יכולתי לשמוע אבא שלי, הדבר הכי יקר וחשוב לליבי, ורציתי לעלות לפרוח איתה תנוחם משכבך בשלום. Discover